הגעתם ללוי תעשיות רהיטים, אשר נמצא בקיבוץ לוי שבגליל התחתון. המפעל הוותיק והגדול ביותר בעולם בתחום של ריהוט בתי כנסת. הריהוט שלנו מפאר יותר מ-5,600 בתי כנסת בארץ ובעולם. אנחנו מעסיקים בלוי, כמות האומנים הגדולה בעולם בתחומה, אשר מרכזת תחת בית אחד את האפשרות לעצב בכל מגוון הסגנונות תחת אותו בית. יש לנו באמת אנשי מקצוע מהשורה הראשונה שמתמודדים עם מורכבויות מאוד מאוד גדולות, הכי טובים בארץ, שלא לומר בעולם. אנחנו נמצאים פה בלוי כאל חלק מחזון גדול של הקמת קהילות יהודיות מחוברות בארץ ובעולם. הדבר הזה מייחד אותם, זאת אומרת, היכולת לתת ערך בתהליך. קישור למסגרת, ההיסטוריה של בית הכנסת והקהילה, בעצם מעשיר את חוויית התפילה של הציבור שבא לבית הכנסת. אנחנו מזמינים גם אתכם להיות חלק מהמשפחה הזאת.